siempre. Ah, feliz uno. Eja. Shtam. Shalosh. Mabad na kuda. Ava. Kama shifa da kisadim. Nashifa. Nashita. ואנחנו חוזרים לראש המשרה. שאיפה את העיניי. נשפה לרדת. שאיפה מבט קדימה. נשפה רגליים לאחור. שאיפה חלק מבט מעלה. נשפה חלק מבט מעלה. שאיפה מבט קדימה. נשפה לגופף. ברגן רגל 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 השאיפה. ונשפה. לשבת. או ישיבה נפלקית. ותציבו את הסוף בשמאלי. שאיפה עדיין לצדדים. משאיפה לחבק מרפקים. שאיפה מבט מעלה. משאיפה להוריד ראש. יום רמוד, חמש נשמות.